ההצפה, זה היה תקופה אחרי ההצפה שמה. מה קרה? זה היה מזג אוויר חריג. תתרחק מההצפה, למה ההצפה זה ברחוב ההוא, והרבי בשני ברחוב השני. רבי בשני? מי זה היה? מולנו. הסיפור של ואחד ג'די. ואחד ג'די זה כמובן חד גדיה. כן. בערבית, טריפוליטאית. ואחד ג'די? ואחד ג'די. מה זה ג'די? אתה אומר שתיים. גדי אחד. ואחד ג'די אחד. לישרה, קנה לי, בבא, בזוז פלוס שעה בקנה לי, שני שקלים. זה הסיפור בערבית. בקיצור, אנחנו יושבים, קוראים את ההגדה. טוב, רגע, אני אקח קצת ערק, אולי זה... ושומעים פתאום ברקע מבחוץ. לא מבינים מה שזה, שותקים אצלנו בסדר, מפסיקים לקרוא, ואז אנחנו שומעים שהשכנים שם שרים, ואחד ג'די, ואחד ג'די, לישרה ליבה, בזוז פלוסים, ואחד ג'די. אנחנו והעצמנו את זה, עשינו לזה מה שנקרא... טריפוליטאי. לא, זה טריפוליטאי, אבל הקצנה בצלילים. אז היינו מזה שיר לכת כמעט. יפה, ממש, שיר לכת. ועכשיו שרים את זה כל פעם שיוצאים למסע קרבי? אנחנו כל ליל סדר שרים את הדבר הזה. הנכדים האשכנזים שלי גם למדו בשיר הזה. אני יודעת, הם שרו לי את זה בדלס. בבקשה, את רואה? אני הגעתי באוטו ישר לדלס. מה אני אגיד לך? מדור לדור. המסורת עוברת. כן. יאללה, אז עוד